אייפון 5 משמאל, מסך מקורי של אייפון 4S מימין. הלאה. בואו ניכנס רגע פה לפייסבוק, ובואו ניכנס רגע... אני לא רואה איפה אני לוחץ. פה פייסבוק. יפה. אתה רואה מי יותר בהיר? דרך אגב, שניהם על מקסימום בהירות. יפה. בואו נצא החוצה. רגע. אני הכל עושה דרך המצלמה, אחי. זה בעייתי. בואו ניכנס רגע סתם ל-Waze. נראה גם את ההבדלים ב-Waze. לא. אני חושב, אחי, שאין ספקות בכלל מי יותר בהיר. רוצה נלך לעוד דברים. בואו נלך לעוד דברים. בואו נלך לא וואטסאפ. וואטסאפ לא דוגמה טובה. בואו נלך למסנג'ר של הפייסבוק. בואו נלך... לא יודע אם יש פה מסנג'ר של הפייסבוק. חכה רגע. בסדר. לא יודע מה הולך פה בכלל. חכה. טוב, אין פה מסנג'ר של הפייסבוק. בואו נכנס למייל, יהיה יותר טוב. זהו, אנחנו סגורים, אחי? יאללה, ביי.